יש חברים יקרים שלנו, אז היום אנחנו עוד פרק קצרצר, רק שהפעם זה סורווייבל שני, שכמו שאתם זוכרים היינו בפרק אני, אושרי ואלון, שבעצם התחלנו איזה בית קטן בערבה, איך שלא קוראים לזה. אז בעצם עכשיו הבית גדל, ומה זה החזיר הזה שעולה לידי, מה הדבר הזה, תהרוג כוש שנה. אבא, איך חוות חזירים פה, אז אלכס מגיימס, זה דבר. טוב אז. אני בנאפיקס, אחי. אחי? מה, אני בנאפיקס? הקיצר חברים יקרים, אז כמו שאמרנו, התחלנו בסרטון הקודם, שזה היה הסורווייבל הראשון שלנו, בסדרה הראשונה של הסורווייבל, בית קטן עם יכולות מסריחות, והיום אנחנו נראה לכם בעצם מה עשינו מהבית הקטן הזה. אז לפני שאנחנו נתחיל, אנחנו התחלנו באיזה בית, פה חבר שלנו, מהבית לא נהיה של 3 שותפים, זה נהיה של 7 שותפים, 7 ילדים שעושים איתנו סרטונים, ועושים איתנו ונכנסים לבית הזה ונכנסים לשרת הזה. אז בעצם פה דן ניסה לעשות איזה בית באזור של ספאון, ונדפק לו כל הספאון. בוא, אושרי, בוא אחריי, בוא נראה להם. אבא שלי, מה זה החזיר הזה? זה הגדרה. טוב, נעלה מפה, נכון? או ש... כן, טוב. בוא נעלה מכאן. פה אני עשיתי לה... אתה בטוח מכאן? כן. טוב, אז פה אני בניתי איזה בית ישר, אני בניתי כאילו... סוג של רכבת ישר לעלייה לבית. ואני מזכיר לפני הכל, אל תשכחו שאנחנו כל זה מסורווייבל, כן? שום דבר לא בקריאטיב, שום דבר לא כלום, הכל סורווייבל, הכל בנוי לבד, כל הרכבות, כל האקספי למטה, אנחנו הסתכלנו במחשבות בתוך נערות. יאללה, כל אני עכשיו נוסע. כל הבזלת, כל הדיימון, כל הדברים, כל הסוכנות, הכל אנחנו לבד, שלא תחשבו. כל הרכבות מגול לבד, הכל. סגר. אושרי? אחי, נוסע? רציתי, אבל זה עלה בלעדיי. אז אני אסע ראשון. היי, מה זה מחזיר אותי? מה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? רגע, שנייה. אתה בנאפיקס? אני אשלח לך רכבת, אני לא יכול, אני כבר למעלה, אחי. מה? מה זה הדבר? לא יודע, טלי. אתה לא למעלה, אתה למטה. אני למעלה, אחי. אוקיי, יש לך באג, תצא ותיכנס זריז. כאן נחזור אליכם, חברים שלי, נחזור אליכם. חזרנו. אוקיי, חזרנו חברים. היה לי אושרי, זה באג קטן, עכשיו הוא למעלה. איפה אתה? אתה למטה, אתה רואה? אני עכשיו עולה. יאללה בוא. אז ראיתם, פה אני בעצם. פה יש כמה עוגות, אושרי, אתה רעב? לא, אני לא רואה. ואני מזכיר, זה החדר שלי כאן. אני עוד בבנייה איתו. טוב, יאללה בוא. פה אני בניתי גם, הכל מסורווייבל, אני מאוד פעם מזכיר, הכל מסורווייבל, הכל לבד. פה אנחנו בנינו איזה חדר עבודות, שזה הכל מאבנים ומעץ, שאתם רואים שיש פה את זה. בוא, אושרי, צא. אושרי. יש לך איתי מסריח, בוא כבר. מה אתה מריץ? מה אתה בנאפיקס.com? מה אתה עושה? אין דבר. אז הנה רוקסון. טוב, בוא, אושרי. פה אני גם הסקתי את הספריות לבד, הכל בספרים. הדברים האלה הסקתי מבזלת ודיימונד הכל בספרים, הכל חצפתי לבד. פה זה חדר חישובים, פה זה האל. מי שטועה למה יש פה דבר כזה, דרט, זה בגלל שפשוט נשרף לנו פה המקום, אז הייתי חייב להחליף. אבל מה אתה הורג? מה זה הדבר? כמה חיים כבר יש לך? פה זה האל. תראה להם את הגיהנום. אוקיי. מה זה נראה לי יוצא משם חזיר בר, מה זה הדבר הזה? אתה בנאפיקס, אחי? מה זה, אתה עברת דרך הקיר עכשיו, אתה יודע? בוא נמשיך. מה זה? טוב, פה זה החדר של דן. אני שומע כאילו יוצא משם חזיר בר, מה זה הדבר הזה? כן, אחי. מה שקרה, חיים שם בלאבה. טוב, יאללה בוא, פה זה החדר של דן. אני לא יודע, לא כזה אהבתי אותו, כן? סתם, לא יודע, חמוד. יאללה בוא נראה רק את החדר למטה. הוא מושקע, אבל הוא לא הכי טוב.
תראה להם פה למעלה. פה זה החדר של נבו, שפה גם עשינו שם חדר לגידול כבשות, אבל הם מתו לנו. החיים לבוא. הטובים. פה, אין למטה. פה עכשיו אתם תזכרו שהתחלנו הכל אם אתם תיכנסו לסרטון הקודם של הסורווייבל, בואי אושרי. בסרטון הקודם אתם זוכרים, התחלנו פה ביכולות כאלו. עכשיו תראו איך הוא השתפר פה. החדר פה זה... שלי. זה מה רשם פה? אושרי זום, please don't come in, except רפי. מה שאומר החדר של אושרי, בבקשה לא להיכנס, חוץ מרפי. יאללה, מצטער שאני יודע אנגלית, למה לא סיימתי בית ספר, כן? הרסתי ממנו אחי. טוב, פה זה החדר של אושרי, כמו שאמרנו. חמוד הוא עוד ממשיך לבנות, כן? אושרי בנאי, אחי, מה יש לך? פה זה החווה שלנו, אם אתם זוכרים. אושרי, בוא תראה את החווה. כאן זה החווה. אם אתם זוכרים מהפרק הקודם, שהוא אמר לנו לא להיכנס לכאן. אתה רוצה לעצבן אותי כאילו? זהו, אז מה אתה נפיקס? לעצבן אותי, הדבר הזה. טוב, יאללה, בוא עכשיו תקשיב. יאללה. בוא. איפה אתה? סתום. אוי לא, יש חושך, 2.0. טוב, עכשיו המנה העיקרית. אנחנו רוצים להראות לכם את המנה העיקרית של הבית. בברכה עשינו לנו פה. מה המנה תסתכל עליי, העיקרית? איפה אתה? לא עלו מהפארק אחי. רגע. לונה פארק. מה? לא רואים אותך, אחי, יש באג. לצאת? טוב, שנייה לחזור אליכם, חברים. חזרנו, חברים. אז כמו שאמרתי, עכשיו הגענו למנה העיקרית. מה, אנחנו אוכלים פה שניצל וקבב, מה נדבר? טוב, אז טוב, קח לך מסילה. יש פה מסילה. איזה לא. אין מסילה. טוב, חכה לך, אביא לך, חכה פה. אנחנו נחזור אליכם והוא יביא. אוקיי, חזרנו. אוקיי, חזרנו חברים, זהו פעם אחרונה שאנחנו לעצור, פשוט אין לי כוח, אתה יודע, אני צריך לחכות עכשיו להביא את המסילה הקורבנת הזו. טוב, בואו נתחיל עכשיו עם הקטנה. עלית? תעלה כבר. יופי, אני אשים גיים עוד רק בשביל לעקוב אחרי אושרי. תחשבו שאני. הנה, זה המסילה הקטנה, אני מזכיר, אני הבנאי פה, כן? אושרי, איזה נהג, דבר. מה קרה לך? אני א' ביטוחים ונסיעות. טוב, עוד פעם אני מזכיר, הכל מסורווייבל, תראו איזה דבר הגיוני, בניתי מסורווייבל. כל הדברים האלו, חצפתי, הגולד הכנתי את המסילות, מהאיירון הכנתי את המסילות השניות. חצפתי, הכנתי ללפידי רדסטון, שחקתי רדסטון במערות, הכל לבד. אני לא יכול לנסוע קדימה. לא יודע, למה אני לא? עושה לך טיפי. תתקדם. לא יודע, אתה מאחוריך, מה אני... טוב, תעשה טיפי, לא? רגע. בסדר. אני פה. יאללה, עכשיו תראה את המסילה הגדולה. עכשיו תראו מה עשיתי מסורווייבל שאתם צריכים להיגנב פה. תעלה כבר. לא תתפוס את זה. לא. הרסתי מסילה, שם. לא, תתפוס את זה. דקה, נחזור אליכם. כבר חוזרים, ביי. כן, אחי. עצרת? אחי, זה כבר... אני מפחד שזה ייתקע. אל תעצור. תביא את המסילה. וחזרנו, עכשיו אני הולך לעלות על זה. עליתי על זה. יאללה, חזר. עכשיו סוף סוף הצליח לעלות על זה אחרי 80 פעם. מה? נפלתי למעלה. יפה מאוד. אבל מה זה? נפלתי לטוב. תראו כמה זה ארוך. תראו איזה מסילה בניתי מסורווייבל. תעלה להם משהו. כבר הגעת לקטע של המפעילה? תזכרו, הכל בסורווייבל. שלא פתאום יהיה תחנונים האלה שיגידו זה קריטי. הנה.
נכנס, עכשיו ניתן. נפלתי. אתה? זה לא ועכשיו מצב נתקעתי אפור. באיזה מין דבר, אבל עכשיו המשכתי. נמשיך. נו מה אחי? לא, לא, לא. אני חוזר אחורה. נפלתי. טוב, זה היה הקטע הזה. רגע, איפה עצרת כאילו? מה? עצרתי בדיוק כאן אחי. יאללה, אז יאללה בוא. טוב בוא נראה להם רק את הסיום. זה בעיקרון צריך להמשיך, להמשיך, להמשיך. תעשה להם רגע רק גיימוד להראות להם. יש גיימוד. כתבתי מיד. יש לי פה טונות של לאגים, כאילו לא יודע מה, כאילו קורס לי המחשב, אני לא יודע. לי קצת. גם לי. בוא תעלה. אחריי בוא. כאן מאחורי, ממש בוא. תראה אותי. פה זה אמור להמשיך ככה, לעשות את הסיבוב, ולהסתובב, לעשות את המסילה, לעלות למעלה. זה פה נקודת סיום. אתם נכנסים פה, ואז יש לכם בעצם קופסה שאתם פותחים. וזהו. בוא אני אראה אותה פה דקה. קופסה. יש לנו פה את זה. אמור להיות פה גולדן אפל, לא? לקחו כל המשתתפים, כאילו, שהשתתפו סבבה. לי. אגב, מי שרוצה כמובן לצלם איתנו סרטונים, בשמחה נצלם. אז יאללה, שלחו לנו, אני אשלח לכם גם סטייק למטה. אז יאללה חברים, אהבנו אתכם, והיה כיף, ונתראה בפרק. Family